אני ארתור שמונק, מנהל קהילת אמזון בישראל. תודה רבה שבאתם כולכם. רציתי גם להודות לפריון על זה שמארחים אותנו ותומכים בקהילה. אני אספר כמה מילים הקהילה. הקהילה קיימת בארץ מעל שנתיים, במטרה להעביר ידע בין לקוחות ושותפים של אמזון בישראל. אנחנו עושים אירועים טכניים, בדרך כלל דיפ דייבס. עשינו סקר לפני כמה חודשים, קיבלנו תשובות שאנשים מצפים לתכנים ברמת אקספרט ואדוונסט. הנושאים הכי פופולריים זה ארכיטקטורה, סקלביליטי, ביג דאטה, סקיוריטי. יש פה את ה-QR למעלה בצד שמאל. אם חשוב לכם איזשהו נושא ספציפי, אנחנו נשמח שתמלאו את הסקר. בסוף כל ההרצאות שאנחנו מארגנים זה בשבילכם, אז חשוב מאוד להגיד את זה. וזהו, אני חושב ששוב תודה לפריון ולאמזון שתומכים בנו בישראל. ואני מזמין את מיקי, CTO של פריון. אוקיי, ברוכים הבאים לכולם. מי פה מפריון? מי פה לא מפריון? טוב, אני מניח שיש פה עוד חבר'ה בדרך. אני מאוד שמח. שמח להתחיל את המסורת הזאת של מיטאפס. שתי מילים על פריון למי שלא מכיר את פריון פה. פריון מספקת פלטפורמות של מרקטינג, דיג'יטל מרקטינג, בעיקר בתחום המובייל, אבל גם בתחום הווב. בעיקרון אנחנו מתמודדים עם שלושת הבעיות הכי חשובות בתחום הדיגיטל, שזה acquire users, זאת אומרת, ברגע שפיתחנו אפליקציה חדשה או שירות חדש, צריכים לעשות הפצה ליוזרים הרלוונטיים. השלב השני זה לשפר את האינגייג'מנט איתם ולהביא לביצועים וללייפטיים ואליו מקסימלי עם הלקוחות שלנו, ובסוף כמובן לעשות מזה כסף. ולמעשה יש לנו שלוש פלטפורמות שתומכות בזה. Grow Mobile Acquisition זה פלטפורמה שנועדה לטפל בכל מה שקשור בהפצה ללקוחות. Grow Mobile Engagement זה פלטפורמה שמחברים SDK לאפליקציה ובעצם מנטרת כל הזמן את הפעילות של האפליקציה ועושה אופטימיזציה לאפליקציה. ובסוף המוניטיזיישן זה מובייל פיול, זה פלטפורמה שמאפשרת לפאבלישרס בעצם לעשות כסף בצורה אופטימלית על בסיס הטראפיק שיש להם. מה בעצם הבעיה? הבעיה שהשוק הוא מפוצץ, מה שאתם רואים פה אתם בטח מכירים, זה שוק שמלא מאוד שחקנים, הרבה מאוד חברות בכל מיני תחומים, ובעצם הוויז'ן שלנו זה לתת איזושהי פלטפורמה אחת מרכזית שמפשטת את כל התהליך לפאבלישרס, וזה בעצם הפורטפוליו שלנו. אנחנו נותנים מענה גם לפאבלישרס וגם לאדברטייזרס. ודאטה זה בעצם הסיקרט סוס שלנו, בעצם אנחנו שומרים הרבה מאוד דאטה, קולטים למעלה מטראבייט ביום ומאבדים את זה בפלטפורמות של ביג דאטה, והרבה מאוד מהניסיון שתשמעו פה ומה-best practices זה בא מהעולמות של דאטה. ואם ככה לסכם את הטכנולוגיות שאנחנו מתעסקים איתן, זה באמת הן מאוד מגוונות, אני אעבור עליהם ככה בגדול. מבחינת ארכיטקטורה, דברים שנעשים בריל טיים,
הרבה פעילות של סטרימינג, של איבנט פרוססינג, למדה ארכיטקצ'ר, זאת אומרת, ארכיטקטורות מאוד מגוונות שבאות להתמודד עם פלטפורמות של מובייל, כל הנושא של חיבורים בעולם של אטק לפייפס, כמו חיבור ל-real time bidding, מובייל SDKs, אנחנו בעצם נמצאים בתוך הדיווייסים עצמם ונותנים שירותים לתוך האפליקציות בדיווייסים עצמם, כל מה שקשור לוידאו, שילוב פרסומות שהם קונטקסטואל בתוך וידאו, זה נושא שהוא מאוד מהותי אצלנו, כל העולמות של BI ואנליטיקס, כל דבר שאנחנו עושים, ואתם תשמעו את ההרצאה של יזהר, בסופו של דבר חייבים לחזק אותו עם אנליטיקס ו-BI, ואנחנו מתמודדים עם זה עם מגוון של פתרונות בקלאוד, ונדבר על זה גם כן. כל העולמות של הביג דאטה, יש לנו פלטפורמות מאוד משמעותיות פה, שני דאטה סנטרים שמבוססים על הדופ, ומערכות סטרימינג מאוד משמעותיות וחזקות מבוססות על שירותים של אמזון, ואנחנו מחברים לזה כמובן את כל העולמות של דאטה סיינס, כדי לעשות אופטימיזציה ולפתח מנועים שבעצם ישתמשו בדאטה כדי לשפר ולייעל את כל המוצרים שלנו. עובדים עם כל סוגי הדייטאבייסז שרק זזים, Key Value Analytics, עובדים חזק מאוד עם Redshift בתחום של Analytical Databases, וכמובן מגוון של פעילויות בתחום ה-Client Side ו-DevOps, עבודה מאוד חזקה בתחום ה-DevOps, יש לנו פה צוות מאוד חזק בתחום ה-DevOps, וחלק מהדברים שנראה במיטאפים הבאים זה גם כן בתחום ה-DevOps. זהו, אני לא רוצה יותר מדי לגזול מזמנכם, יש לנו משרדים ברחבי העולם, ובואו נתחיל. לא גזיר. יש לנו היום שתי הרצאות מאוד מעניינות, הרצאה אחת הראשונה מתומר ואסף, קו-פאונדרים של לוגזי.io, יציגו איך להשתמש ב-ELK בשביל לנטר סביבות גדולות באמזון, והרצאה נוספת על ידי יזהר מפריון, שיציג איך להשתמש ב-Elastic Search בשביל כמנוע לאנליטיקות. מי מכם משתמש ב-ELK? אוהב ELK? אוקיי, אחרים לא שמעתם על ELK? אוקיי, מי רוצה מדביקה של ELK ללפטופ שלו? יופי, תמלאו את ה-QR, אני אשים אותו בסוף ותקבלו מדביקה. זהו, ו... אני רוצה קונקטור ל-HDMI, כן, יש לך פה. לא, אני אעשה קליקים בעצמי. טוב, שלום, קוראים לי תומר. אני אעביר הרצאה קצרה עם אסף. נעשה דמו, נעשה יחסית מאוד ממוקד, מאוד טכני. קצת על ELK, אז כמה אמרו, לדעתי פה בערך 20% אמרו שהם מכירים את ה-ELK. לוגזי.io זה החברה שהקמנו, חברה בתחום הלוג אנליטיקס, משתמשים ב-ELK. לא באנו לדבר על עצמנו, אם כי זה יכול להיות מאוד מעניין, אנחנו תכף נגיע לזה, נדבר עלינו קצת, אבל המטרה היא, אנחנו פנימית משתמשים ב-ELK מאוד כבד, אנחנו מציעים שירות של ELK, ואנחנו מנטרים את הסביבה שלנו עם ELK, סביבה גדולה באמזון, שירת בכמה זונים, כמה availability zones, כמה ריג'נים, ונספר לכם מה עשינו, איך אנחנו התמודדנו עם האתגר הזה, ובשאיפה ללמד משהו את הקהל וללמוד מכם אולי. קצת על ELK, אז היום ל-ELK יש יותר משתמשים מאשר לכל הפלטפורמות האחרות קומביין, מספלנק ולוגלי ולוג אנטרי וסומו לוג'יק וגריילוג, יש להם יותר משתמשים קומביין, מנטפליקס לבלומברג לגולדמן סאקס, כולם משתמשים ב-ELK, eBay, כל אג'ור בנוי על ELK מבחינת לוג אנליטיקס, כל סיסקו בנויים על ELK מבחינת לוג אנליטיקס בקלאוד שלהם, גוגל, just name the company משתמשים ב-ELK, למה? תכף נדבר למה, אבל משהו, קודם כל זה אופן סורס, הוא מאוד מאוד פשוט לשימוש, נורא קל להתחיל איתו, המורכבות מגיעה שאתה רוצה להגיע לפרודקשן בסביבות גדולות, זה היה יותר ויותר מורכב. יש לו בערך 100 מיטאפים בעולם, ב-200 ערים שונות בעולם יש מיטאפים שקשורים ל-ELK, אנחנו בעצמנו מארגנים מיטאפ שנקרא ELK in תל אביב. קצת מה עושים עם לוג אנליטיקס, למה זה כדאי? אז קצת היום בקלאוד,
אנחנו, הסביבה שלנו פנימית חיה בעולם של, יש לנו תקלה ב-4 בבוקר, ב-5, ב-6 או 7, כשמישהו מסתכל על התקלה, המכונה כבר לא נמצאת שם, היא נמחקה. אם אני לא אסתכל על הלוגים, אני לא אסוף אותם מראש, יהיה לי מאוד קשה להבין מה מקור התקלה. אנחנו עושים עם ELK, כי אנחנו, זה העבודה שלנו, כן? אנחנו עושים מזה הכל, אנחנו עושים מזה performance monitoring, אנחנו אסף לדבר את זה, אנחנו עושים ממש APM בעזרת ELK, אנחנו עושים זה troubleshooting, מישהו מתקשר לספורט, שזה אני, ואומר לו, אני לא מצליח לעשות משהו, אז אני מבקש שם ממישהו אחר או מעצמי, אנחנו עושים לעצמי עם ELK ומנסים להבין מה קרה שם. Troubleshooting, security, אנחנו משתמשים בקלאוטרייל, מישהו מכיר את קלאוטרייל? משתמש? אז זה מערכת האודיטינג, תודה. מערכת האודיטינג של אמזון, כל API של אמזון שנקרא, נשמר בקלאוטרייל. זה די מדהים מה הדבר הזה יודע לעשות. אנחנו מחברים את הקלאוטרייל למערכת ELK, ואפשר לעשות המון דברים, כמו להבין מאיזה מדינות ניגשו לאינסטנסים שלנו, מאיזה מדינות ניגשו לקונסול שלנו, איזה יוזרים, איזה שינויים ברשת קרו, המון המון יוז קייסים. יש עוד יוז קייס אחד שאני רוצה לספר עליו, שאותי הוא יותר מעניין. מישהו פה עושה קייטסרפינג? מישהו פה גולש רוח? קהל קשה. מי שעושה קייטסרפינג, בסוף זה אחד הדברים הכי מדהימים, זה לחפש רוח כל הזמן הכי קשים, לצפות איפה נמצאת הרוח. אנחנו בנינו מערכת שהיא בנויה על ELK שמנטר את הרוח, זה המשרד שלנו, נמצא בנמל תל אביב, זה הנוף מהמשרד, וכשמישהו מאוד מאוד אוהב את הים, הבעיה הכי גדולה היא מתי ללכת לים ומתי להישאר לעבוד. אז זה מה שאנחנו עושים בעצם. אז בעצם כתבתי מנוע שהולך לכל מיני מדי רוח בארץ, למשל בת ים, יש חוף נורא נחמד בלגונה, בטאיו, שהיא מדידות רוח, ואז גילינו שלמדוד רוח ממקום אחד זה לא נורא עוזר, כי הרבה פעמים יש רוח במקום אחד, אבל בקיסריה לא תהיה רוח. ואם יש גם בקיסריה וגם בבת ים, זה יגדיל מאוד את הסיכוי שתהיה רוח. אז בעצם התחלנו ליצור כל מיני גרפים משותפים מכנרת, בת ים, קיסריה, ואז בנינו מערכת אלרטים מעל הרוח, ויש לנו היום הרבה מאוד חברים מקהילת הגולשים שמקבלים אלרטים על רוח. אל תיכנסו לתחום הזה של רוח אם אתם לא רוצים לבזבז הרבה זמן. השלב הבא זה בעצם prediction, לצפות בעזרת תחזית ומדידות אמיתיות מתי תהיה רוח ומתי להודיע שאני לא מרגיש טוב ואני חייב להיעדר מהמשרד. זה קצת דומה לשאר הדברים בעולם IT, אנחנו מתעסקים גם לראות מה קורה עכשיו, גם לראות הקורולציה של דברים של מה קורה עכשיו, וגם לצפות מה יקרה בעתיד. עד כאן על ELK. עכשיו על גלישה, לצערי. מה שרציתי לעשות עכשיו זה לקחת 10 דקות ולעבור קצת על איך אתם בונים סביבה שלכם של ניתוח לוגים. כמו שראיתם, אפשר לעשות המון דברים ניתוח לוגים, השאלה היא איך לבנות את זה כמו שצריך. אז בסופו של דבר ELK בנוי מדרשי תיבות של Elasticsearch, Logstash וקיבאנה, 3 ספריות, לוקח בערך חצי שעה להתקין אותם, אתה יכול לשלוח לוגי ובדרך כלל זה יעבוד, וזה משאיר את השאלה, אתה יודע, זה נורא פשוט, אז זה נהדר. רוב מי שבנה את זה, אני חושב, יכול להעיד שכשאתה גדל קצת, זה נהיה קצת יותר מסובך. למה? מה אני עושה עם סקיוריטי? כל אחד יכול להיכנס למערכת. מה אני עושה עם עומס? אם למשל יש לי הרבה, נגיד עכשיו זה מערכת ששולחת הרבה לוגים, אז המערכת הזאת היא כמו פייפליין, תחשבו שהדבר הזה נשבר מאוד מהר. עם Elasticsearch זה כמו דאטאבייס, ויש קצב שאלסטיקסרץ' יכול לקלוט לפי גודל המכונה. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות כנראה כדי ליצור ארכיטקטורה נכונה של ELK זה לשים מערכת נקראת Redis, בטח אנשים מכירים, לפני ה-Logstash. אז אם אתם באים לבנות, המלצה שלנו לשים קודם כל Redis לפני. Redis הוא מערכת כמו ספונג' כזה, כמו באפר, יודע לקבל לוגים, ואז Logstash הוא כמו וורקר ששולף לוגים מ-Redis ודוחף אותם ל-Elasticsearch, יחסית פשוט, גם לא לוקח יותר מעוד חצי שעה של עבודה. השלב הבא בעצם זה קצת סקיוריטי, אתם רוצים שלא כל אחד יראה את הלוגים. בלוגים יכול להיות מידע פיננסי, יכול להיות מידע סקיוריטי, יכול להיות מידע אחר שהוא משמעותי. דרך נורא פשוטה זה לשים NGINX, reverse proxy לפני. ה-reverse proxy בעצם מונע גישה לדשבורד של קיבאנה, קיבאנה זה ה-UI. גם יחסית פשוט, עדיין זה לא פותר בעיה קשה של אני רוצה שאסף יוכל לראות רק לוגים כאלו ושמול יקרק לוגים כאלו, ושם הבעיה נהיית יותר ויותר מורכבת. אין לה פתרון היום ב-ELK. אוקיי, אחד הדברים שאנשים חווים זה באיזשהו שלב ה-Elasticsearch מפסיק לעבוד. יש תכף הרצאה על Elasticsearch, אני מניח שלא יודע אם נדבר עליה או לא, אבל אחד האתגרים זה שזה בסוף מאוד מאוד רגיש לכמות המידע. אחד הדברים שאתם רוצים לעשות זה מה שיותר מהר, אחרי שהתקנתם 3 הספריות האלו על שרת, להרים פרוסס שנקרא קיורייטור. קיורייטור מוחק דאטה ישן, מגדירים לו מה לעשות, מריצים אותו באיזשהו דימון, ואומרים לו פעם ביום תמחוק את כל האינדקסים שבני שבוע ומעלה. אינדקסים זה הצורה שהדאטה נשמר ב-Elasticsearch. אני מדבר סינית, מישהו make sense to someone? כן? אוקיי, מישהו מנהן, אוקיי, מגניב.
קלאסטרינג, אוקיי? אז זה בסדר שאתם שולחים, לא יודע מה, ג'יגה ביום, אל תדאגו, אל תכלו לעצור בשלב הזה, גם בשני ג'יגה ליום אתם יכולים לעצור, שימו מכונה חזקה באמזון והכל יהיה בסדר. אם אתם רוצים, אנחנו מנטרים מערכת פרודקשן שהיא נופלת, אנשים כועסים עלינו והביזנס שלנו ילך לעזאזל. אני חייב שהמערכת הזאת תהיה למעלה, אני רוצה שהיא תהיה רעות בקלאסטר. למה בקלאסטר? זה רעות בשני availability zones, availability zones מפסיקים לעבוד, מכונות באמזון, שלא יפגע, אף אחד לא ייפגע, מפסיקים לעבוד מדי פעם, אנחנו מקבלים פעם בהודעה, כן, המכונה תפסיקה לעבוד, תודה, סליחה, ביי. והדברים האלה קורים, אם יש שם מידע שהוא חשוב לכם, עסקי, מוצרי, שימו אותו בקלאסטר. איך בונים קלאסטר? ההמלצה שלנו היא מינימום של 3 נודים, למה לא 2? דרך שבהם מגדירים את מי המאסטר, מי באמת השולט בקלאסטר, 2 יכולים לריב, 3 קשה להם לריב ביחד, תמיד מישהו מנצח. אז תמיד 3 נודים, אנחנו גם מפרידים בין מאסטרים לדאטה נודס. הדבר הזה מאפשר לתהליך שמנטר את הקלאסטר, שבעצם בונה את הקלאסטר להיות מאוד מאוד יציב. אז 4 נודים, לא חייבים נודים נורא גדולים למאסטרים, אבל לדאטה כדאי שיהיה נודים גדולים עם הרבה זיכרון. זיכרון ו-CPU זה המרכיבים המרכזיים. מה זה? אנחנו בדרך כלל לא ממליצים לרוץ בין גיאו-לוקיישן שונים, בין ריג'נים שונים לא, בין availability zones שונים כן. אפשר גם יותר להסביר איך עושים את זה באלסטיות, זה נורא פשוט, זה שורה אחת, ואלסטיות מבטיח לך שהמידע replicated בין שני availability zones. זה נורא נורא נוח ומאוד מבטיח לך availability טוב. אוקיי, אז נחזור רגע זה, ובסוף הוספנו את הקיורייטור, וזה ככה ארכיטקטורה נראית. בסך הכל לא מאוד מסובך. הדברים מתחילים להיות מסובכים כשחשוב לכם לא לאבד לוגים. אם יש לכם סביבה כזאת, תעשו לעצמכם תרגיל, תכנסו לאלסטיקסרץ' ותראו כמה אקספשנים של מפט ארור או משהו כזה נכנסים לאלסטיקסרץ', תגלו, אני מניח שבערך 1% מהלוגים נאבדים. למה? אפשר לדבר את כל הרצאה להסביר למה. במילה אחת, אלסטיקסרץ' הוא סוג של NoSQL database, הוא מייצר סכמה בצורה דינמית, שלחתם לו timestamp string string integer, הוא אומר, מגניב, הטבלה הזאת מכילה timestamp string string integer. ואם אחרי זה מישהו מתכנת אחר כתב לוג שנראה מאותו טייפ, אבל timestamp string string string, אז הוא יגיד, רגע, זה לא מתאים לי, והוא זורק את הלוג הזה לפח. וכשאתם עושים עכשיו troubleshooting ונסים להבין איזשהו stack trace, אתם מגלו שחסר לכם שורה. ומי שפה עשה את זה פעם, מבין ששורה אחת יכולה להיות הרבה הרבה דברים. לכן, טיפול באינדקס פיילורס, אין לי יצאה טובה בשבילכם. אנחנו, כשירות, מה שאנחנו עושים בלוגזיו, אחד מהדברים שאנחנו עושים זה מציעים ELK, Enterprise Grade ELK, כסרוויס בקלאוד. ואנחנו טיפלנו בדברים האלו, אתם צריכים לכתוב קוד שמטפל באקספשנים, שומר אותם בקיו, מתקן את הבעיות ודוחף אותם בחזרה. שבהצלחה עם זה. בואו נדבר רגע על איך קצת פרפורמנס, ואיך מסדרים את זה במכונות. בסוף המערכות האלו מאוד מאוד רגישות לפרפורמנס. למה הן רגישות? הן רגישות כי, תחשבו שיש לכם תקלה, עכשיו יש לכם, לא יודע מה, 6-7 שרתים ויש תקלה. מה בדרך כלל כל השרתים יעשו? כל האפליקציות יגידו, unable to connect, failure, error, exception, אתם תקבלו. לפעמים פי 2, לפעמים פי 5, לפעמים פי 10 יותר לוגים בנורמלי. ואנחנו רואים הרבה משתמשים שאנחנו מכירים שהמערכת הראשונה שנופלת זה ה-ELK. למה היא נופלת? כי הקפסיטי שלה הוא לטפל ב-X ולא ב-10X. לכן אנחנו קצת, אם אתם רוצים לבנות את זה נכון, צריך לפרק אותם למכונות נפרדות. גם את המכונות, ה-Elasticsearch וה-Logstash. ה-Logstash זה בעצם מערכת שמפרקת לוג משורה, timestamp, string, string, לא יודע מה, error level, לטוקנים, לשדות ספציפיים, ואז זה נדחף ל-Elasticsearch. אז הדרך שבה אנחנו ממליצים לפרק אותם לשדות, למכונות בעצם זה לוגסטר של מכונה נפרדת, Elasticsearch של מכונה נפרדת, ותמיד Nginx זה קל ונוח לשים למכונה נפרדת. הסיבה שכדאי להפריד את Elasticsearch ולוגסטר, שזה אחת הטעויות הכי נפוצות, ששמים אותם ביחד, שניהם JVMים, שניהם צורכים הרבה זיכרון, שניהם רצים, אם רצים ביחד, לא פשוט לתכנן את הזיכרון. וכדאי לקחת שתי מכונות בחצי הגודל ולהריץ אותם בנפרד מאשר מכונה אחת גדולה ולהריץ אותם ביחד. עוד דבר שכדאי לעשות שדיברנו עליו קצת בחלוקה למכונות זה בעצם להריץ אותם ב-availability zones שונים. אז הקו הזה מייצג availability zones, לשים בעצם שני רדיסים, גם קצת עבודה, אבל אם אתם רוצים סביבה בפרודקשן שעובדת כמו שצריך, שחסינה להרבה מהבעיות, ככה סביבה כזאת צריכה לראות ELK בקלאוד. On-premise או ב-public cloud, זה לא נורא משנה. יש פה אתגר קטן עם ה-load balancing, כי הרבה מהלוגים נשלחים ב-syslog, ב-UDP, אי אפשר להשתמש ב-load balancer, ב-ELB או ב-load balancer אחר, כי הוא לא עובד ב-UDP. אנחנו עשינו טריק קטן עם route 53, latency-based routing, שעושה איזושהי חלוקה של הטראפיק בין availability zone, זה עובד לא רע. הוא פחות מהיר ופחות מגיב מהיר לשינויים, אבל זה עדיין עובד טוב.
נוסף שכדאי לעשות זה, כמו שאמרנו, קלאסטרים. שומעים אותי, בסדר? ככה, אני צעק. עוד דבר כדאי לעשות, אנחנו שומעים תמיד את הלוגים ב-S3, עושים סנאפשוטים ב-S3 של גאסים. שהוא הדאטה יהיה קורפטד או משהו ידפק לכם וזה קורה משהו ימחק בטעות. אנחנו שומרים כל שעה סנאפשוטים מלאים תודה רבה. סנאפשוטים ל-S3 עובד מאוד יפה, יש פקודה אחת בקיורייטור וזה קורה, מאוד מומלץ, לא בשעות העומס כי זה מאוד מעמיס את הקלאסטר. זהו, עוד כמה הערות קטנות לפני שנראה, אסף יעשה לכם כזה דמו וכזה קצת להראות לכם איך בונים דשבורד, אם יכולים ממש משתמשים במוצר אחרי שבניתם את כל העבודה הקשה הזאת. יש לנו בלוגים על איך עובדים עם לוגסטש, הוא גם פיסת קוד בעייתית, אבל עדיין עושה עבודה מאוד מאוד טובה של לפרק המון המון שדות עם המון פלאגינים, שהוא מכיר המון אפליקציות, זה די מגניב. קצת Elasticsearch, אחד הדברים שממליצים Elasticsearch, שאתם עובדים איתו בקלאוד, AWS פלאגין, בעצם פותר את הבעיה של זיהוי הקלאסטר, מתקינים אותו, אנחנו השתמשנו ב-EBS, זה לא עבד לנו טוב בפרפורמנס גבוה, משתמשים היום בפתרונות אחרים. זהו, דיברתי על שאר הדברים, משהו מרגש. עוד שאלות? אחלה. אני אראה לכם במילה אחת איך אנחנו עובדים, אז כמו שאמרתי, אנחנו בלוג זה עושים שני דברים. אנחנו עושים, מציעים את ELK בגרסת Enterprise, כמו שתראו עכשיו בארכיטקטורה הזאת, דומה לזאת, בקלאוד, בצורה סקיילבילית, אלאסטית, כמה לוגים שאתם רוצים תשלחו, מכל הסוגים בעולם, זה highly available, זה secure, זה מכיל אלרטים, מכיל כל מיני פיצ'רים שאין ב-ELK הרגיל, ומעל זה אנחנו בנינו בעצם אלגוריתם שעוזר לזהות מה מעניין בלוגים, יכולים לשלוח מיליארדי לוגים, והאלגוריתם יגיד לכם, הנה שני לוגים שנורא מעניינים, ועליהם תסתכלו, ועל המיליארד הנוספים אל תסתכלו. איך זה עובד? לא אגיד לכם, סתם, זה עובד בצורה של, הוא לומד התנהגויות של אנשים, והוא לומד מה אנשים מחפשים בלוגים, קצת כמו מנוע חיפוש אחר, שאתם מכירים כמו לגוגל, ומזה הוא לומד ומזה הוא מסיק מה מעניין בלוגים שלכם, על ידי שהוא מצליב את מה עניין אנשים אחרים בלוגים כמו שלכם, ועוד כל מיני דברים. כמו שאמרתי, זה לא שיחה עלינו, נשמח לדבר על זה בהמשך. קצת איך אנחנו בנינו את זה, רק קצת לכם תחושה, אנחנו בנינו את זה באמת, יש לנו קלאסטר של, כמובן אנחנו נניח מאות מכונות שרצות בכל מיני availability zone, בכל מיני regioning ומטפלות בהמון המון המון מידע. אז בעצם אנחנו, יש לנו שכבה דומה של listeners שרצים בכניסה אחרי הראות 53, די דומה למה שדיברנו, די דומה ללוגסטש, משתמשים בקפקא, שהיא מערכת מאוד מאוד טובה מהניסיון. מערכת שנקראת קפקא, מישהו גנב פיצה? מערכת מאוד מאוד טובה שנקראת קפקא, אנחנו מאוד מבסוטים שהיא עושה מערכת כמו רדיס, אבל לנו היא עובדת הרבה יותר טוב. וזהו, יש לנו שכבות של ניתוח של לוגים שפיתחנו אותם, בעצם שכבה שעושה מולטי טננסי ל-Elasticsearch, מסוגלת לעשות אוטו-סקייל ל-Elasticsearch, דאון-סקייל, אפ-סקייל, ולכל שאר השכבות. יש לנו הרצאה שאנחנו עכשיו מתחילים להעביר אותה, איך בנינו continuous integration בעזרת כל הדבר הזה, כל השכבות האלו, מדובר ב-12 שכבות רצות בדוקרים על Mac, בשביל כל מפתח שיכול להשתמש בה, וכמובן נבנה בקלאוד כולו בדוקרים, כולו בצורה אוטומטית כ-continuous integration, אבל זה הרצאה אחרת. זהו, נראה לי שנעשה דמו ונראה את המוצר, נראה את ה-ELK. מישהו יש שאלות לפני זה? כמובן לנו אף פעם אין בעיות, רק רוצה להגיד את זה בשביל for the record, אבל זה קורה, בוודאי שזה קורה. אם אתה מטפל בהרבה הרבה דאטה, בטרות ומאות טרות של דאטה, מתישהו משהו ידפק. Elasticsearch שזה מנוע נהדר, אבל יש לו הרבה באגים. לנו יש גיבוי שעתי, ויש לנו רפליקציה של כל הדאטה, ויש לנו בתוך הקפקא נשמר כל הלוגים של 24 שעות האחרונות. אז אני תמיד יכול לשדר מהקפקא, אוקיי, האינדקס הזה נדפק, אני יכול לשדר את כל היום האחרון מחדש. ומה שלא משחזרים S3. רגע, כן. לא, זה דבר נהדר. תראה, יש סיבה שכל העולם משתמש בזה. כמו שאתה מכיר תוכנה כנראה, שום דבר לא מושלם. לעשות משהו בקטן זה תמיד עובד בסדר. לעשות משהו בסקל גדול, אנחנו בסקל גדול, וגם ארגונים אחרים שהם, לא יודע מה, לא דווקא חברות לוגים. כל חברה שלה, לא יודע מה, אתר גדול באינטרנט שמייצר הרבה טראפיק עם עשרות מיליוני יוזרים,
יהיה לו טראפיק גדול, והוא צריך לבנות סביבה מורכבת. מה שניסיתי להגיד זה שיש דברים קטנים שצריך לשים אליהם לב, שים לב לעשות גיבוי, זה בסיסי, לנטר את מה שאתה עושה, שים לב לשים אותם מכונות נפרדות, availability zones נפרדים, זה פרקטיס שלא קשור לאלסטיות ולכל הסטאק הזה, הוא כמו כולם סובל מאותם בעיות של availability ושל performance. אתה יכול לייחס את זה בדרך כלל לעומס כבד, זאת אומרת, הלוד פלדינג שאתה חושב יותר מדי, או שגם בוא נגיד ביום רגיל בלי עומס מיוחד פתאום נדבק לך? לא, בדרך כלל זה לא out of the blue, זה יכול להיות באג בגרסה של תוכנה מסוימת, זה יכול להיות בעומס. תראה, זה לא קורה כל יום, כן, בוא נשים את הדברים על השולחן, זה קורה פעם שמשהו נדפק שם, יכול להיות משהו בדיסק, או משהו במכונה התקלקל, פיזית במכונה של אמזון, משהו מתקלקל, כמו כל מכונה, זה יכול להתקלקל. אם היינו יודעים למה זה קורה, אבל זה קרה לנו, אפשר להגיד פעמיים שלוש זה קרה לנו עד היום, בזמן הרב שאנחנו חיים, שזה שנה. כן. יש לנו שם עבודה שאנחנו עושים לאינדקסים חמים ואינדקסים קרים, אינדקסים ישנים, חדשים, אנחנו מייזים אותם במכונות, עושים שם הרבה עבודה של איך לנהל את האינדקסים נכון, כי בדרך כלל יוזרים שנשתמשים במערכת כמו שלנו, כמו זאתי, זה אנחנו, עם ELK בפנים, מסתכלים בדרך כלל על היום האחרון, יומיים האחרונים, שבועיים זה פחות מעניין אותם, אז לכן האינדקסים האלו יותר קרים, זאת אומרת, ייקח מיול מרוץ על מכונה שפחות ניגשים אליה, אז יש לנו איזושהי עבודה, איזשהו אלגוריתם שעובד שם. כן. אין הפרדה. כמו רדיס, כן, כמו רדיס, הקפקא הוא, אנחנו רוצים, ההבטחה שלנו ללקוח זה שלא נאבד לוגים, בסדר? אף פעם. אז אנחנו, יש לנו שכבת קוד מאוד קטנה שקורא את הלוג מהרשת וכותבת אותו בקפקא. ברגע שהוא כתוב, הלוג הזה לא יאבד לעולם. הוא תמיד אצלנו, הוא persistent, שמור, done. רדיס גם יכול לעשות דברים די דומים. קפקא, הפרפורמנס שלו, שאנחנו מדדנו היה מאוד מאוד טוב. יותר טוב מרדיס. שאלה טובה, יש לנו שלושה מאסטר נודס על כל קלאסטר, יש לנו כמה קלאסטרים, כל קלאסטר יש שלושה מאסטר נודס, יכולים להיות עשרות רבות של דאטה נודס, שהם פי 10 יותר חזקים, המאסטרים לא צריכים להיות מאוד חזקים. יש כן... כן, הוא רק מנהל את הקלאסטר, עושה אלקשן, אבל יש כן משהו שמסנכן את הסטייט של הקלאסטר שהוא חשוב. אנחנו בהתחלה התחלנו עם מאסטרים מאוד קטנים, וגילינו שזה לא מספיק טוב, וגדלנו את המאסטרים גם. והמאסטרים נמצאים ב-AZ1 או... בין AZ's. הכל highly available. בוודאי. כל דאטה של לקוח יושב על אינדקסים נפרדים רק של אותו לקוח, הוא מקבל שארדינג לפי... האלגוריתם שלנו שמחליט כמה לקוח הזה, כמה דאטה הוא שולח, כמה קוויריז הוא מריץ, אין כל מיני פרמטרים, ואז הוא אומר, אוקיי, הלקוח הזה מקבל X שארדינג כדי לתת לו את הפרפורמנס שאנחנו רוצים לתת לו. נכון. בתוך אותו לקוח, בתוך אותו יום, מקבל שארדינג שונה. זה כל יום נותר אינדקס חדש לכל לקוח. לא, בכלל, שלקוח, הדאטה של לקוח לא מתערבב בין לקוחות. דאטה, כל מלקוח שלו, הדאטה שלו במקום שלו, באינדקס שלו, שלא מתערבב. כן. זה הקיבנה והאלסטיות יודעים לעשות את זה מאוד מאוד טוב. אתה אומר, אני רוצה לדעת מעכשיו שבוע אחורה, תכף תראו את זה, וזה רץ על כל האינדקסים של השבוע אחורה שלך כלקוח. כן, ברור. מי שלא יודע, אליאסים זה דרך באלסטיות להגדיר, לנהל את האינדקסים, מאוד מומלץ. תודה. טוב, אז אחרי כל ההרצאה הזאת, השאלה היא למה צריך את זה, את כל הכאב ראש הזה, אז קצת להסביר על מה אנחנו משתמשים בזה בתור החברה שלנו, וזה כמובן, זה בעיקר בימים שאין רוח, אז זה מה שאנחנו עושים. אז אני לא יודע מי כמראה אי פעם ELK או מערכת Log Analytics, יש מישהו שמשתמש כאן ב-Log Analytics, במערכות של, יש כאלה שמשתמשים ב-ELK? אוקיי. ומה האחרים משתמשים, איזה עוד מערכות של לוג אנליטיק משתמשים? האחרים ששתו...
טוב, אז בקיצור, כמו שתום אמר בהתחלה, זה מאוד חשוב במיוחד בסביבה שהיא דיסטריביטד ושלפחות אצלנו מכונות עולות ויורדות בלי שאנחנו נשלוט בזה בצורה אקספליסית, אז חשוב שהלוגים קודם כל יורגנו במקום אחד. זה ה-ELK, כמו שאתם רואים, זה אחת הסביבות של הפרודקשן שלנו שאנחנו מנטרים, ואתם יכולים לראות שב-15 דקות האחרונות יהיו 32,000 לוגים שכמובן אף אחד מאיתנו לא הולך לעבור עליהם אחד אחד, זאת אומרת אין בזה שום, אין בזה שום ערך, אנחנו מקבלים מאות ומאות אלפים ביום, אם לא מיליונים לוגים מהסביבה שלנו. כמובן שאפשר לחפש כאן, החיפוש נעשה בצורה מאוד מהירה, מי שלא מכיר את Elasticsearch, מנוע חיפוש מאוד מאוד מהיר מעל לוסין, השפה היא קצת קשה של לוסין, אבל ברגע שהם מתרגלים לסינטקס והכל אפשר לעשות דברים מדהימים. הכניסו עוד פיצ'רים שלא קיימים בלוסין, כמו נושאים של אגרגיישן ושל מטריקות ושל סטטיסטיקות ודברים כאלה. כמה דוגמאות שאנחנו משתמשים בזה. קודם כל, אנחנו משתמשים בזה בתור IT Operation שלנו, וכמו שתומר אמר, אנחנו משתמשים בקפקא. עושה איזה טיימזם קצת יותר גדול. ואתם יכולים לראות ככה אנחנו מודדים בעצם את הלג שיש לנו בקפקא במערכת, איך המערכת עובדת וכל הנתונים שעוברים דרכה. מה זה? יכול להיות שזה יתנתק. מה זה? אז זה, אופן, זה הגרף כאן של איך אנחנו מודדים. אתם רואים את הקפקא לג, יש לנו בערך 10 שרתים שמתברים לזה. אחד הסיבות שאנחנו כן עובדים בקפקא ולא ברדיס, זה היכול שלו לעשות קלאסטר, שלפחות רדיקס, לפחות עד עכשיו, out of the box, לא מגיע עם היכולות האלה. זאת אומרת, כן, זה כאילו מדבר כאן מאות אלפי רשומות ואיך אנחנו עושים להם מוניטורינג. עוד דבר שהוספנו ברמה של ה-Elasticsearch ושל ה-ELK עצמו, זה הנושא של אלרטים, ואני אדבר על זה עוד מעט, כי אחד הדשבורדים שאנחנו כן משתמשים, זה דשבורד של CloudTrail, ואנחנו עושים זה audit ו-security. יש כאן מישהו שמשתמש ב-CloudTrail, שמסתכל על הלוגים של CloudTrail? אז אתה תמיד מרים יד. אז זה אחד הפיצ'רים היותר מעניינים שקיים ב-AWS, ואחד הפיצ'רים שהכי פחות אנשים משתמשים בו. אם מישהו ניסה אי פעם לקרוא את הלוגים שנמצאים בתוך CloudTrail, יודע שאין שם דברים, כאילו זה זיפים שיושבים בתוך בקטים שמסודרים בתוך ריג'נים, בתוך טיים זון, זה פשוט אי אפשר לקרוא את זה, אבל זה מכיל את כל מי שאי פעם ניגש לסביבה, כולל המערכות של אמזון עצמם. כל דבר הוא audited, כל דבר, כל יוזר שניגש, כל מאיזה מקום בעולם ודברים כאלה. אז מן הסתם לנו מאוד חשוב שאנחנו בתור חברה שנמצאת בישראל ויש לנו שירותים שרצים בארצות הברית, לדעת שניגשים לסביבה שלנו מישראל או מארצות הברית, ויש לנו אלרט שאני אראה לכם עוד מעט על כל מי שניגש מהסביבה למקום אחר, אנחנו מקבלים איזו התראה. מאוד חשוב לנו הנושא של לוגין, ופה לא היה שום שינוי ביוזר מנג'מנט, אבל כל דבר, כל שינוי ביוזרים, ברולים, בדברים כאלה, אנחנו רואים. מעניין אותנו מי היוזרים שנכנסים למערכת, ולוודא שזה בעצם היוזרים שלנו, כל הקריאייטים וכל הדברים שנוצרים מבחינת CloudTrail, מאוד מעניין אותנו לראות את זה כל הזמן. אלרטים, אחד האלרטים שאנחנו שמים על CloudTrail, כמו שאמרתי, אלרט של אנחנו מקבלים התראה כל פעם שמישהו ניגש מהמערכת שהוא לא מארצות הברית או מישראל, ואתם רואים את הקווירי עצמו, טייפ CloudTrail, זה בעצם הפורמט של לוסין, וזה בעצם איך ש-Elasticsearch מבצע את השאילתות. אנחנו מריצים את זה, בודקים את זה כל הזמן, כל 5 דקות, ומוודאים שאף אחד לא נכנס, אף אחד לא מנסה להיכנס למערכת מהמקומות האלה. אז דיברנו על הנושא הזה של BI שאנחנו עושים, דיברנו על הנושא של audit וסקיוריטי שאנחנו עושים עם CloudTrail. עוד דבר שאנחנו עושים עם ELK, זה אנחנו בודקים, מוודאים את הפרפורמנס, אז אני אקטין קצת את הזמנים פה, ואנחנו יש כאן מישהו שמריץ דוקרים? שמריץ עם דוקר?
אוקיי, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מריצים את כל המערכת שלנו בדוקר, אבל יש לנו גם דוקר שמה שהוא עושה זה מריץ קולקטל בתוכו, שדוחף את כל הפרפורמנס על כל המכונות, זיכרון, CPU, נטוורק, כל הדברים האלה, ואז בעצם יש את הכל במקום אחד ב-ELK. זה נותן פונקציונליות, גרנולריות הרבה יותר טובה והרבה יותר real time ממה שנותן ה-CloudWatch, אבל זה בגדול אפשר לקבל את אותם נתונים, ואתם יכולים לראות, אנחנו מייצרים מהם גרפים, וגם על הדברים האלה מייצרים אלרט. במקרה הספציפי של Elasticsearch, הנושא של הנטוורק הוא מאוד חשוב לגבי הסנכרון של הקלאסטר. כל בעיה בנטוורק יכולה לגרום לקלאסטר עצמו להתנתק ובעצם ליצור בעיות בקלאסטר שגורם לעומס עוד יותר גבוה על הקלאסטר. כן. כן, אנחנו פיתחנו אלרטים על זה, זה חלק, מה שאנחנו מציעים זה ELK as a service שכולל עוד דברים חוץ מאשר מה ש-ELK כולל. פיתוח שלנו 100% שמריץ סרוויס שרץ פעם בכמה זמן, בודק אלרטים, מריץ את אותם שאילתות של Elasticsearch, נותן לך את התוצאות, מדווח באימייל, שולח לך משתמש וויבוקס, כל הדברים האלה מבחינת אלרטים. כן. כמה? ל-Elasticsearch? אנחנו עושים סרגול של, כן, סרגול של כמה עשרות אלפים בשנייה של הקלאסטר שלנו. כן. מבחינת מיצוב, אנחנו עושים דברים שהם טיפה שונים, זאת אומרת, אנחנו, המיצוב, מה שאנחנו עושים זה ברמת האנליטיקס. ה-ELK אצלנו זה יותר means to an end, אבל זה בסיס שאנחנו חייבים להציע אותו בתור שירות. אבל יש עוד שירותי, זאת אומרת, ספלאונד, ומה אמרת עוד? איזה עוד? אז זה דברים שהם כאילו on-premise, זאת אומרת, אז יש עוד חברות שעושות דברים בקלאוד. אנחנו שירות SaaS 100%, זאת אומרת, אין מוצר שהוא on-premise, חוץ מה-ELK כמובן שאפשר להתקין אותו בחינם. כן, יש להם עכשיו ספלאנק קלאוד שהם הוציאו אותו עכשיו. כן. כן. מה היתרון של אנדקס את הכל באנליטיקס, כלומר לשים את זה בהדוף ולהריץ את הדברים יותר מאוחר? אז היתרון הוא פרפורמנס והיתרון הוא ריל טיים, זאת אומרת Elasticsearch הוא מאוד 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 טוב בריל טיים אנליטיקס על סטרימינג דאטה. ברור שאפשר לשים את הכל בהדוף, וגם ל-Elasticsearch יש שכבה שיושבת מעל הדופ, זאת אומרת אתה יכול להשתמש ב-Elasticsearch API מעל הדופ, אם זה מה שאתה רוצה, אבל הוא בהחלט, הקלאסטר יכול לגדול, הוא יכול להכיל את כל המידע הזה, השאילתות מאוד מאוד מהירות על כל הדברים. אני מבין שתשמעו שאלות לסוף, יש לנו הרצאה מאוד מעניינת, ובסוף החבר'ה פה. אוקיי, אז רק עוד דבר אחד, אז ראיתם שאפשר לעשות עם זה מערכת לניתוח רוח, שזה כנראה פחות מעניין את החלק מה שיושבים פה. אנחנו מיודעים זה פרפורמנס, אנחנו עושים איזה BI, אנחנו משתמשים בזה בשביל, אם לקוח מתקשר ואומר יש בעיה, אנחנו ישר מחפשים את הטאג של הלקוח ומוצאים את זה בכל הלוגים ויודעים מה הבעיה. אנחנו גם משתמשים בזה בנושא של מרקטינג אנליטיקס, שזה, אני מתאר עצמי שזה פחות התחום של אנשים שיושבים פה, אבל יש לנו דשבורדים שאנחנו מסתכלים מאיפה ניגשים לבלוגים ולאתר שלנו, כל הדבר הזה רץ בזמן אמת, אנחנו רואים לראות כמה קריאות קורות. זה הזמן הזה? הבנתי את הרמז. אז אנחנו רואים, עושים איזה מרקטינג אנליטיקס, אנחנו גם רואים כל בוטים שעושים קרול לוובסייט שלנו, איזה דפים, מה הבאג'ט שלנו, כל הדברים האלה, זה גם עוד דבר שאנחנו משתמשים ב-ELK בשביל לעשות, קיצור, אפשר לעשות הכל עם ELK. שאלות בסוף? שאלות עכשיו? שאלות בסוף. אלא אם כן יהיה מישהו שאלה עכשיו.
יש לנו עוד הרצאה מעניינת. עזר? עזר מעביר הרצאה. עזר מוביל תחום דאטה ארכיטקצ'ר בפריו, נכון? הגדרת את זה, נכון? יופי. הרצאה על איך להשתמש באלסטיק קאש בתור אנג'ין לאנליטיקס, נכון? זה שם ההרצאה. מי שעדיין לא חבר במיטאפ שלנו, אז meetup.com/aws-il, תעקבו אחרינו, אנחנו עושים הרבה מאוד אירועים. זהו. טוב, שלום. אני עזר, אני עם קבוצת התשתיות של פה בפריון. אני אספר איך אנחנו משתמשים באלסטיק סרצ' עבור האנליטיקס שלנו. זה מעניין כי זה אותה טכנולוגיה על שימוש שהוא איזה 90 מעלות לשימוש שעכשיו דיברו עליו, שזה נחמד. אנחנו, כמו שאמר מיקי, עוסקים פה במדיה, קונים, מוכרים, מוניטיזציה, במטרה להעלות את הרבניו של המשתמשים שלנו, של מפתחי אפליקציות וכאלה. במסגרת זה אנחנו, כמו כל ארגון אינטרנטי, אנחנו כל הזמן מאחרים. אני לא עומד בדדליינים, יש לי יוזמה חדשה שאני צריך לייצר אותה, אני צריך לייצר אותה בזמן, אני צריך להבין מה קורה איתה לפני שהיא... אני מאחר את הרכבת, מוצרים עולים ויורדים, פיצ'רים, צריך לדלבר, צריך למחוק, עולם בעייתי. מה שמאחד פה זה ה-life cycle. ה-life cycle צריך להיות מאוד מאוד מהיר. אני מייצר איזושהי יוזמה, אני מנסה לעשות איזושהי ולידציה בסיסית על הדרך. הוולידציה אני אעדיף שתהיה על בסיס מידע ולא על בסיס כל מיני... תחושות בטן. אני רוצה לעשות גם פיבוטים. אני רוצה, במידה והדאטה אומר לי משהו שלא ציפיתי, לקחת את הפיבוט הנכון, לעשות שינוי כיוון ולהמשיך הלאה, לבדוק תוך כדי להצליח. ואם הצלחתי, אני גם רוצה להיות סקלבילי. זאת אומרת, אם הפעילות מצליחה, אני רוצה לאפשר לעצמי לגדול. אז למעשה, הקבוצה שלנו אמורה לתמוך בכל היכולות האלה. אחד מהפיצ'רים שכל יוזמה עסקית צריכה היום זה אנליטיקס. אף אחד לא מוציא שום דבר החוצה בלי שיש לו אנליטיקס. וזה הקונטקסט של ההרצאה שלנו. כי אנחנו למעשה כקבוצת תשתיות סיפקנו כל מיני פתרונות אנליטיקס בכל מיני מצבי צבירה שלנו בחברה. מקבוצה קטנה, קבוצה גדולה וכו'. אם אני אסתכל על בעיה או האתגר של אנליטיקס, אפשר להסתכל על איזשהו סטאק שהוא בנוי מאיזשהו web endpoint, מאיזשהו temporary storage. פה השתמשו ב-Redis כדי לתפוס את הנתונים, אבל זה לא משנה מה זה יהיה. אחר כך אני לוקח את הדאטה שלי ולמעשה טיפה עושה לו מסאז' או מטפל בו, כל מיני עניינים כאלה, ובסוף אני שומר אותו באיזשהו repository שעליו אני מבצע את כל המחקרים שלי. אז זה הסטאק. עכשיו, אנחנו מימשנו את הסטאק הזה כבר 3 פעמים. כל פעם בפורמט טיפה שונה. כשהסוד הגלוי הוא שמן הסתם הפורמט העדכני זה Elastic Search, אבל גם נעבור על אחרים כדי לנסות ללמוד למה Elastic Search. לפני זה נדבר על מספר קריטריונים שחשבתי עליהם. רק כדי להשתמש בהם כסרגל, כדי שנוכל לבדוק כל אימפלמנטציה, איך היא שונה מהחברה שלה. קריטריון אחד זה קונקרנסי, הנושא של עבודה מקבילה. שאנחנו עובדים היום בווב,
בניגוד לעולם האנטרפרייז, שיש לי מספר משתמשים מצומצם יחסית, בווב יש לי מספר מאוד גדול, כל מה שזה לא יהיה צריך לדעת לטפל בקונקרנסי גבוה. קווירי רייט, גם הפעילות שלי היא צריכה להיות יחסית גבוהה. לואו לייטנסי, הדאטה שמשתמש, בייחוד משתמש בפתרונות סאס, שהוא עובד מול המערכת, הוא לא יחכה יותר מכמה שניות לתשובה. אם תהיה לו איזשהו ריספונס בעייתי, הוא פשוט יעזוב. לייטנסי מאוד חשוב. כמובן, write capacity, הנושא של דאטה שנכתב בכמויות. Data freshness, הכוונה היא בין כמה הדאטה שלי, כמה זמן לוקח מי שדאטה נכנס, יצא החוצה מהדווייסים השונים, עד שהוא למעשה מגיע לי למערכת. דבר חשוב מאוד זה נושא של מה שנקרא dev friendly, כמה מפתחים שלי מכירים את הטכנולוגיה הזאת, זה חשוב, חשוב מאוד. הנושא של fast development cycles, הסייקלים של הפיתוח והוצאת פיצ'רים ויכולות החוצה זה קריטי. כמו שאמרתי, אנחנו רוצים לעשות, לייצר שינוי מהר, להוציא לבדוק ולהמשיך או לא. זה מתחבר לנושא של המפתחים. מפתחים חייבים לדעת להכיר כדי לפתח מהר. ובסוף גם הנושא של ה-operational. מן הסתם זה דבר שהוא גם חשוב. אז נסתכל על האיטרציה הראשונה. כולם מכירים את הסטאק הזה שמבוסס על איזשהו דאטאבייס. קולומנרי כנראה, שיש לי את הדאטה נמצא באיזשהו מקום שאותו אני מתשאל כנראה בעזרת SQL. אם אני אסתכל על המדדים שלי, אז מבחינת קונקרנסי, קווירי רייט, לייטנסי וכו', אנחנו רואים שהוא בקנטים. הדאטאבייס לא נועד לתת המענה לצרכים האלה. הוא כן מאוד ידידותי למשתמש, אפשר לעשות עליו סייקל מחסים מהירים, כולם מכירים SQL, יש אקוסיסטם גדול, זה מוכר, אפשר להוציא. יש כמובן, עכשיו, בנושא של סייקלים זה לא אופטימלי, כי בסוף גם העולם, המידע שמגיע מהווב הוא לא structured כמו שהעולם הדאטאבייס אוהב את זה, אבל אפשר להתמודד עם זה. סך הכל סביר מבחינת הסייקלים. אם אנחנו רוצים לייצר איזושהי פלטפורמה שהיא ווב פייסינג, מן הסתם זה לא מה שייתן לי את הפתרון הזה. השלב הבא שנכנסנו אליו זה איזושהי פרדיגמה שמבוססת על key value. להחליף את הדאטאבייס בקי value כזה או אחר. לא משנה איזה, קסנדרה, דיינמו, ריאק, לא חשוב כך מה זה יהיה. היתרון בקי value שהלייטנסי שלו מאוד נמוך, השליפה שלו היא מאוד מהירה. מבחינת הקריטריונים העליונים של קונקרנסי, של query rate, latency, הוא שם מה שנקרא full marks, הוא מקבל את כל הציונים הגבוהים. הבעיה איתו היא דווקא בקריטריונים הנמוכים, או תחתונים, שקודם הם היו בצד ימין, עכשיו הם עפו לצד שמאל. בגלל שזה key value, זה כבר לא כך אינטואיטיבי למפתח הממוצע, אני עכשיו צריך לעשות איזשהו מידול אחר, עכשיו כל דבר אני צריך למדל למפתחות. אם בעבר אני הכנסתי לדאטאבייס הרלציון איזושהי שורה ואז ב-SQL עשיתי איתה מה שאני רוצה ושלפתי, עכשיו זה נהיה בעייתי. אני איכשהו צריך לדעת להמיר את הדאטה שלי לאיזשהו, למפתח אותו לפי סוגי השאילתות שאני מצפה שישאלו אותי. זאת אומרת, אני מייצר פה למעשה איזשהו data explosion. כל שורה אחת שנכנסת, אני מבצע שמכפלה כרטיס, אני מפוצץ אותה להרבה מאוד שורות של כל הפרמוטציות של איך אני מצפה שישאלו אותה. כי בסוף יש לי מפתח שלפיו אני שואל. המפתח הוא למעשה מגלם את השאילתה שאותה אני רוצה, עליה אני רוצה לענות. אז מצב כזה זה מצב שהוא מאוד פרפורמנט מבחינת הרספונסיבנס של המערכת, אבל הוא בעייתי מבחינת פיתוח וגם מבחינת ה-development cycles. אנחנו התקלנו בזה מן הסתם כשיצרנו מערכת כזאת עבור איזשהו צורך מסוים, קמה קבוצה חדשה, ואמרנו בסדר, נעשה קלון למערכת ונשרת גם אותה. ואז גילינו שלמעשה הקריטריונים התחתונים למעשה נשכו אותנו. כל ה-development cycle שלכאורה חשבנו שעברנו עליו, עכשיו השוב היה צריך לעבור את כל זה, למעשה זה תקע אותנו מבחינת delivery, והמערכת האנליטיקס די תקעה אותנו בפורמט הזה. וככה הגענו ל-Elasticsearch. Elasticsearch
זה למעשה פתרון למה שחווינו קודם. מבחינת הקונקרנסי והקווי רייט וכולי, הוא די באזור, אמנם הוא לא כמו קי ואליו רגיל, אבל הוא שם. בסך הכל אנחנו רואים שהשנתות די התמרכזו, זאת אומרת, הוא מבחינת development cycle הזה הוא יותר נוח. זה לא SQL, פחות מוכר, למרות שעכשיו, כמו שאני הבנתי, גם רואים, מרגישים את זה, יותר ויותר אנשים מכירים את השפה שלו, הוא פחות נוח למשתמש, למפתח, אבל כבר אפשר לדבר איתו, אפשר להוציא איתו פעילויות יחסית מהר, וזה למעשה הפלטפורמה שאנחנו רוצים איתה היום. כבר זה משוכפל אצלנו מספר פעמים במספר קבוצות, ואנחנו אפילו עושים איזושהי תשתית פנים ארגונית. אז לגבי Elasticsearch, מה עושה אותו כל כך טוב במה שהוא עושה? אז Elasticsearch, כמו שאמרנו, בסך הכל זה איזושהי מעטפת על בסיס לוסין. נולד כרגע בגרסה 1.5, הוא restful, הוא עוטפת לוסין, שלוסין זה הכוח האמיתי של מתחת למנוע, מתחת למכסה מנוע. לוסין עצמו, אני טיפה אכנס לטיפה details, כי זה נראה לי זה חשוב, אבל לא יותר מדי. לוסין עצמו, יש לו את מה שנקרא אינדקסים, וכל אינדקס מורכב מסגמנטים, אלה הקבצים, האזורים שבהם הוא שומר את המידע. עכשיו, כל סגמנט הוא מורכב מאוסף של data structures כאלה ואחרים. ופה זה מתחבר למה שאנחנו, מה שדובר קודם, עכשיו מדבר עליו, למעשה יש לו כל מיני סוגים של קבצים ופורמטים לצרכים שונים ואינדוקסים שונים. למשל, הנושא של inverted index, stored fields ודברים כאלה, אלה פורמטים שמי שמשתמש בהם זה, בדיוק כמו שראינו קודם, זה סרצ'ים של לוגים, של לחפש טקסט בקבצים וכו' וכו'. יש לו גם פורמט נוסף שנקרא document value, שזה פורמט שדווקא האנליטיקס יותר נהנה ממנו. אז למעשה, בתוך אותו אינדקס או אנג'ן, יש הרבה פורמטים, וכל פורמט נעשה בשימוש לפי הצרכים. אז במצגת הקודמת נעשה שימוש בקבצים העליונים, עכשיו אנחנו מדברים על משהו שעושה שימוש דווקא בדוקימנט ואליוז, ורותם את הצורך, את היכולת הזאת. אז דוקימנט ואליוז זה איזשהו פורמט אחד מן הרבים בתוך Elasticsearch, בתוך לוסין, שלמעשה אפשר להתייחס אליו ולהסתכל עליו כמו איזשהו קולמנר דאטה סטור מעולם ה-SQL. הוא שומר מידע, המון מידע על כל המסמכים, מטריקות, קאונטים, דברים כאלה, שאלה למעשה, זה המידע והמטריקות שאותו אני צריך כדי לעשות את כל הפעולות האנליטיות שלי. למעשה, אם אני חושב על אנליטיקס, מה שמעניין אותי זה לא הדאטה עצמו, אלא המטה דאטה. כמה איבנטים מסוג כזה קרו, האיבנט עצמו פחות מעניין אותי, המספרים, היחסים ביניהם, זה מה חשוב לי באנליטיקס. וזה בדיוק האלמנט שמשתמשים בו בלוסין בשביל הנושא הזה של אגרגציות באלסטיקסרצ'. איך עובד לוסין? עדיין לוסין ולא אלסטיקסרצ'. כשאני עושה סרצ' על לוסין, למעשה לוסין עצמו עושה קוויריז על כל הסגמנטים השונים, להזכיר אינדקס אחד בנוי מספר סגמנטים, הוא עושה את הסרצ' ומחזיר תשובה אחת, מאגד אותה ומחזיר את התשובה. הסגמנטים הם מה שנקרא immutable, אלה קבצים שברגע שנכתבו הם נאטמים. אם אני רוצה לעשות כתיבה או להכניס עוד מידע, אני כותב עוד קבצים. למה זה חשוב? כי בסופו של דבר כשיש לי מערכת שהיא immutable, אז זה מערכת שאפשר לעשות לה קאשינג. זה מערכת שאני יכול לנצל ולהוציא ממנה פרפורמנס מאוד מאוד רציני, וזה הטריק הגדול שלוסין עושים וגם Elasticsearch, שנותן להם את ה-enhancement בפרפורמנס. ה-immutability זה דבר שהוא, זה מה שנקרא, זה אבן בניין ביכולת הזאת. Elasticsearch עצמו, כמו שנאמר קודם, יש לו אינדקסים. כל אינדקס מורכב מלוסין אינדקס אחד או יותר, ולוסין אינדקס באלסטיק נקרא שארד. השארדים זה למעשה יחידת המקבול של Elasticsearch. Elasticsearch, האינדקס של Elasticsearch הוא איזשהו מטה דאטה מעל האינדקסים של לוסין. ואם אני מגדיר אינדקס של Elasticsearch עם 5 שארדים, זה אומר שאלסטיקסרצ' כשאני מרים 5 שרתים, יכול לפזר את השארדים האלה בין השרתים, ולמעשה להתמקבל.
עד מספר השארדים. אם יהיו לי 10 מכונות, אני לא יכול לפזר יותר מ5 שארדים, אם זה מה שיש לי. אז למעשה השארד, מספר השארדים זה יכולת המקבול שאני נותן לאינדקס, ל-Elasticsearch. אני כבר אומר שלא ליפול לפח של למקבל יותר מדי, בגלל שלוסין הוא כל כך יעיל, אני קצת אקדים את המאוחר, אני אגיד שמבחינתי, הניסיון שלנו מראה שככל, נגיד הפוך, תמיד אני אשתמש בשארד אחד, זה יהיה הכי יעיל, כי לוסין הוא מאוד מאוד יעיל, אלא אם כן אני אוכיח, אני אראה לפי דאטה שהנתונים, שהמערכת מתחילה לעשות איזושהי דגרדציה, ואז אני מקבל לעוד שארד. אני תמיד אתחיל מכמה שפחות שארדים, ואני אנסה לצמוח ליותר רק על בסיס איזשהו צורך, אם אני אראה שזה נותן לי בעיות. זה ספציפית מאוד נכון דווקא לאנליטיקס, כי נגיד בפעילות של לוגים יש לי המון מידע, והגיוני ששארדינג יתבצע כי יש לי המון המון דאטה. דווקא באנליטיקס, בגלל שמדובר על המטה דאטה ולא על הדאטה, אז אני מעט מאוד מתמקבל, זאת אומרת רוב הדאטה כבר יושב מקום אחד והוא מאוד יעיל כשהוא נמצא בלוסין אינדקס אחד. אז זה לגבי אלסטיק ולוסין. כקלאסטר, אני פשוט מדבר עם הקלאסטר, הקלאסטר עצמו אמרנו זה איזשהו מעטפת מעל לוסין, ואני מדבר עם איזשהו אנד פוינט בצורה שהיא רסטפולית, והוא כבר עושה את כל העבודה, שאני שולח בקשה, הוא יודע לאן לגשת, לאיזה אינדקס בתוך אינדקס, לאיזה שארד וכו', זה התפקיד של אלסטיק סרצ', והוא מפעיל כמובן את לוסין עם כל הכוח שיש לו ונותן לי את ה... ואני נהנה מכל העולמות האלה. נקודה מאוד חשובה זה מאפינג. מאפינג הוא קריטי דווקא באנליטיקס. כשנאמר קודם, כשאני מכניס מידע, למעשה המידע באלסטיק סרצ' הוא ג'ייסון. אלסטיק סרצ' מדבר רק ג'ייסונים, הוא קורא לזה דוקיומנט, אני מכניס איזשהו ג'ייסון דוקיומנט לתוך אלסטיק ואז הוא מאנדקס אותו. אלסטיק סרצ' עושה איזשהו פרסינג על הג'ייסון ומנסה לדעת ולהבין כל שדה מהו. אם הוא לא יודע מהו, הוא מנחש. ואז זה נותן לי את האשליה שאני סכמלס. אני לא סכמלס, תמיד יש איזושהי סכמה, איזשהו טייפ של דוקימנט שאני מכניס. בין אם אני קובע, אם אני לא קובע, אז הוא יקבע עבורי. עכשיו, למה זה חשוב? כי כשאשר נכנס דוקימנט לתוך אלסטיק סרצ', אלסטיק סרצ' מסתכל על המאפינג פייל הזה, ושם הוא יודע, לפי המאפינג פייל יודע מה לעשות לכל שדה. וההתנהגות הדיפולטית שלו זה להתייחס לכל שדה כשדה שהוא חפיס. הוא לוקח טקסט, הוא מנסה לפרק אותו לטוקנים וכו'. באנליטיקס אני לא רוצה שיעשה דבר כזה, אני רוצה לעשות איזשהו אוברייד כדי שלא יתייחס לשדות כסטרינגס, אולי יותר כקבועים. אז זה נקודה חשובה כשתשתמשו באנליטיקס, aggregations, אז מן הסתם זה יעלה. אז Elastic Search יש לו את ה-query DSL, את איזשהו שפה שכתובה ב-JSON, שדרכה אני שואל או מתשאל את Elastic, כמובן שהוא יודע לדבר לוסינית, כמו שאמר, הלוסין סינטקס הוא מורכב, אחד הפיצ'רים שהתחילו את Elastic Search עוד בגרסות הישנות שלו, היה שוס הגדול, זה שהוא פשט את השפה, הוא הפך את האפשרות, את תחקור לוסין למשהו שכל מפתח מוצא יכול לעשות מול לוסין שהוא יחסית מורכב. אז זה הכל מורכב, זה כתוב בג'ייסון, ואני יכול להגדיר קוויריז מאוד מורכבים בג'ייסון. אני כבר אומר שזה פה הנקודה הזאת של הקריטריונים. SQL כולם מכירים, הוא מאוד מובנה, שיש לי בעיות וסינטקס, זה עניינים שאני מקבל מהמערכת ואני יכול לדעת מה לא בסדר, איך לא בסדר, כולם מכירים, כולם יודעים. העבודה מול SQL engine כזה או אחר יחסית קלה. בהצלחה עם זה ב-Elasticsearch. אם יש לכם בעיה ב-DSL, אתם צריכים להכיר טוב. האירורים שמקבלים, צריכים לדעת מה הם אומרים. ופה זה בדיוק העניין של הנוחות של פיתוח. עכשיו מצד שני כשמכירים, מבינים, יודעים ולאט לאט לומדים. אבל זה לא טריוויאלי, זה לא לפתוח אדיטור, להתחיל לשחק ולראות מה הבעיה ולתקן אותה. אפשר לשבת בעיה שטותית של אינדנטציה לא נכונה בתוך ה-DSL, לשבת על הזמן לא מבוטל. וזה קשור development cycle. אבל בסופו של דבר זה הרבה יותר טוב מ-key value ולאנדקס את הכל לדעת. Aggregations זה פיצ'ר חדש יחסית שהוכנס לתוך Elasticsearch. זה פיצ'ר שהוא למעשה enhancement של ה-facet מה שנקרא. הפאסטים, אנחנו ספציפית אמר
אמרנו שאנחנו פליטי קונדויט כבר? עוד לא אמרנו. אנחנו באחד מהגלגולים הקודמים שלנו כבר השתמשנו באלסטיק סרצ' אנליטיקס לפני 5 שנים פחות או יותר, עם פאסטים. ואז זה היה ממש למתוח את החבל ולשמור עליו, הוא עשה את העבודה, סך הכל היינו צריכים לעשות מעבר מ-all-up למשהו אחר. אז כל דבר יותר טוב מ-all-up אם אתה עושה עבודה על הווב. פאסטים היה מספיק טוב, אבל על הקסקס. Aggregations זה למעשה, וכבר אז אמר שי בנון, הבחור שהמציא את Elasticsearch, שהוא כן רואה את זה כאנליטיקס אנג'ן, אז שהוא אמר את זה קצת צחקנו, כי הבנו כמה, ירקנו הרבה דם. היום אנחנו רואים שהוא התכוון ברצינות, והוא למעשה לקח את הפאסטים ופיתח אותם ממש בצורה מאוד רצינית, ואנחנו שבנו והסתכלנו ולקחנו מחדש את אלסטיק סרצ' לצרכים החדשים של היום, ואלה אותם אגרגיישנס. אגרגיישנס זה פיתוח, זה מודלים, זה פלאגים מוכנים, יש משהו כמו 30-40 aggregation types ל-Elasticsearch שמאפשרים לעשות כל מיני פעולות של slice and dice על הדאטה, ואותם אני דוחף בתוך אותו DSL. קצת טיפ-טיפה פרטים, אם אני רוצה לדחוף מסמך לתוך Elasticsearch, זה נורא פשוט, הוא מאוד ידידותי, אני בסך הכל ב-HTTP אני שולח פקודה put או post לאיזשהו מסמך, המסמך כמו שאמרנו הוא JSON, אני צריך לתת לו את האינדקס ואת הטייפ. הטייפ זה למעשה הסכמה, או מאפינג. למעשה, הטייפ חשוב מאוד, כי אם אני לא נותן לו טייפ, הוא יחליט עבורי לטייפ. ואם אני כבר, כמו שאמרתי, אם אני עובד באנליטיקס, אני רוצה להגיד לו מה לעשות עם כל שדה ושדה, איך לאנדקס אותו, אם לאנדקס, כן ולא. לכן אני מייצר איזשהו טייפ, וכשאני דוחף מסמך פנים, אני רוצה להגיד, אוקיי, תאנדקס לו לפי הטייפ הספציפי. אז מה שאני רואה פה זה שאני דוחף לתוך אינדקס שנקרא apps, טייפ מסוג קוהורט את המסמך הזה, והוא עושה מה שעושה, מכניס את זה פנימה. כדי לתשאל את זה, יש לי כל מיני, זה סתם כמה דוגמאות של איך נראה הקווירי לנגוויץ' שלו. אלה דוגמאות של סרצ' רגיל, לאו דווקא של אגרגציות. אני יכול לעשות מאץ', המאץ' העליון, שמאלי עליון, מראה שתעשה מאץ' על השדה מסוג מסאג', תחפש this is a test. אני יכול מולטי מאץ' לחפש על מספר שדות. אני יכול לייצר בצד ימין פילטר, ופה זה חשוב, פילטר זה אלמנט קריטי באלסטיק סרצ', הוא מאפשר למעשה, הוא עובד על היכולת, הוא משתמש במיוטביליטי של לוסין, כל מה שאמרנו שהדאטה הוא מיוטביל ומאפשר קאשינג, פילטר משתמש ביכולת הזאת, ולמעשה כשאני מפעיל איזשהו שאילתה עם פילטר, הוא עושה קאשינג. וכשאני אפעיל זה עוד פעם, הוא ישתמש בקאשינג הזה בהמשך. זה קריטי, זה חשוב, אני לא יכול להגזים בחשיבות של זה, בייחוד שמדברים על אנליטיקס, ולכן מאוד מאוד מומלץ להשתמש בפילטרים שמייצרים שאילתות. זאת עוד אחת מהסיבות שנאמר קודם שאלסטיק סרצ' ואני גם אגיד את זה בהמשך, סוג המכונה היא מכונה שאוהבת CPU וזיכרון. זה אחת הסיבות למה זיכרון מאוד חשוב לאלסטיק סרצ', שהוא עושה שימוש נרחב בזיכרון, בקאשינג, הוא אוהב את הדברים האלה. ככה נראה SQL שמשתמש, או aggregation query. מצד שמאל זה SQL רגיל, אני חושב שהוא סלק איזשהו מקום עם where וgroup by. מצד ימין רואים את קודם כל את הצורה, אם אנחנו מסתכלים מלמעלה, רואים את הצורה המאוד nested של הקווירי, וזה מתחבר עם הדרך שבה עובד אלסטיק, שעובד מה שקרה בקטים. כשאני מייצר שאילתה, כל שאילתה מוציאה חוץ איזשהו דאטה, הדאטה הזה הולך לשאילתה הבאה, ולכן אם נסתכל מלמעלה, אז כל מלמעלה למטה, הדאטה, כל מה שיוצא מהאגרגיישן העליון שנקרא דאופר אפ, זורם הלאה לאגרגיישן מתחתיו וזורם הלאה והלאה, וככה כל אחד מצמצם את הנתונים, ואנחנו באמת יכולים לראות שאני צבעתי בירוק את המילים השמורות ב-DSL, אז אגז או אגרגיישן זאת מילה שמורה של
יכולת מובנית בתוך Elasticsearch. אז אני רואה למעלה שיש לי aggregation מסוג filter, והוא עושה גם range וגם term. אני רואה שאני עושה אגרגציה, אני מחפש רק במסמכים שהאקאונט ה-ID שלהם הוא 12, ושהקלנדר דייט הוא מ-2015 ינואר והלאה. כל מה שעבר את, את הסינון הזה, זורם על האגרגציה למטה, שזה אגרגציה מסוג דייט. דייט היסטוגרם זה גם איזשהו pre-built aggregations, והוא למעשה אומר, תעשה על כל מה שהגיע מהפילטר למעלה, תסתכל בפילד name, בפילד שנקרא install date, ועליו תעשה היסטוגרמה ברזולוציה של day, והפורמט כרגע לא חשוב. מה שנחמד פה זה שזה אחד החוזקות של אלסטיק, זה שבהנחה שאני נותן לו את הדאטה באיפוק של בפורמט איפוקי, שהוא כך אוהב לקבל את זה, יש לי למעשה דייט, שדה דייט שהוא רציף, שאני שואל אחר כך על, על הדאטה, אני יכול לשאול באינטרוולים רציפים מדקה, שעה עד שנה. אני יכול לשחק על זה, זה מאוד נוח. וזה הטריק שגם ראינו בקיבנה, שהוא שם הראה את הרזולוציה, דקה, שעה, יום, חודש, פחת אלסטיק זה כמעט אותו מאמץ, הוא פשוט עושה את זה בקלות. וכל מה שיצא מההיסטוגרם הולך הלאה לאגרגציות הבאות, וככה אנחנו למעשה שכפלנו, כתבנו את את ה-SQL query מצד שמאל. אז קודם כל זה אפשרי, זה קורה, זה עובד מהר. יש כמה אבלים, זאת אומרת, הוא טוב מאוד בכל ה-slice and dice. אם אני רוצה לעשות count, sum, דברים כאלה, הוא נהדר. ברגע שאני רוצה להכניס לוגיקה לתוך ה-query, having, דברים כאלה גדול מה, פה זה כבר בעיה, הוא לא יודע לעשות את זה, זה לא SQL engine. אז צריך לזכור את זה. עכשיו, מן הסתם, במקרה, אנליטיקס לא צריך, או לרוב פחות צריך את היכולת הזאת. אני רק צריך לעשות slice and dice על הדאטה שלי ולהציג כל מיני דברים כאלה. אני לא צריך לעשות, להכניס להם לוגיקה יותר מדי חזקה. אם אני כן צריך, Elasticsearch עוצר כאן, אתם צריכים לקחת את זה אליכם ולעשות את זה, להמשיך את הלוגיקה אצלכם איפשהו. אצלנו למשל זה לא היה עניין, זאת אומרת, אין לנו את הצורך הזה. אז הכל נכנס בתוך האנג'ין של Elasticsearch, לא צריך לעשות שום דבר מעבר לזה. אז אנחנו, כמו שאמרנו, ראינו איזושהי דוגמה שחוזרת על עצמה. אנחנו עשינו לפני איזה כמה חודשים איזשהו פיילוט על Elasticsearch, שוב, בעקבות כל הנושא של היוזמות שאנחנו מנסים לייצר פה כל הזמן. אם אנחנו חפצי חיים, אנחנו צריכים לייצר כל הזמן עוד ועוד יוזמות, להראות התכנות, וכל יוזמה מצליחה אנליטיקס, אז מן הסתם הבנו שצריך איזשהו פתרון מדף. Elasticsearch נבחן, ולמעשה אנחנו מציעים אותו פה היום לקבוצות כפתרון מדף די, כמו שראינו פה, הוא מאוד קל לפיתוח ומימוש. וכל קבוצה, אם אנחנו עוברים דרכה ומייצרים איזשהו requirements, רואים שהrequirements די חוזרים על עצמם. כולם רוצים לתפוס את הנתונים, כולם רוצים לעשות להם טיפה איזשהו, או לשמור, או קצת איזשהו סטנדרטיזציה בסיסית, ואל תשאל אותם. ולא משנה מי הקבוצה. ולכן נוצרה פה, או התגלתה פה, לא רק לנו, כמו גם ללוגזאיו גם כן, איזושהי התבהרה פה תשתית. יש פה צורך משותף, צורך שחוזר על עצמו, יש מקום לתשתית. יופי, אז יש סיבה לבוא לעבודה. ואנחנו השתמשנו בתשתית כזאת קונספטואלית, אנחנו גם תופסים את האיבנטים מכל הדווייסים, מה שהם לא יהיו. אנחנו דווקא משתמשים בקינסיס, לא בקפקא. יש לנו קפקא, אנחנו משתמשים כבדים של קפקא, היינו ועשינו, זה אולי סיפור אחר, איזשהו מייגרשן מושכל אסטרטגי דווקא לקינסיס. מתוך קינסיס, קודם השוו את רדיס לקפקא, ההשוואה היא לא מדויקת, כי בסוף קפקא וקינסיס הם סטרימס, הם למעשה, הם גם סטורג' וגם סטרים פרוססור. זאת אומרת, רדיס הוא פחות עושה את העבודה הזאת. קינסיס, צריך להסתכל על קינסיס וגם קפקא כמו דאטאבייסים שאפשר לדחוף אליהם סטרים של נתונים, ואז אחר כך לתשאל אותם. היתרון שאתה דוחף את הנתונים לקפקא או קינסיס זה שהם תמיד שם. מאמר מוסגר קינסיס, הם תמיד שם, לא עברו 24 שעות, אבל זה עניין שלנו.
אבל בעיקרון הדאטה שם, ואני אחר כך בזמן יכול לתשאל אותו. אחר כך מה שאני עושה, אנחנו... שאלה או זמן? לא, אני לא סימנתי זמן, אני אתן שאלה. מה הייתה הסיבה אנחנו, כמו שאמר מיק, יש לנו, אנחנו קצת מפוצלים. יש לנו דאטה סנטרס שלנו, שעליהם רץ הדופ, רצות סביבות הדופ, מאוד כבדות. שני דאטה סנטרס, אחד בארצות הברית, אחד באירופה. כמה אנחנו? 4 פטאבייט? יש הרבה דאטה, המון פעילות. אנחנו די ברור לנו שהדופ הוא טוב לשם מה שהוא נוצר, שזה קרנצ'ינג של המון נתונים. הדאטה סיינטיסט מאוד נהנים ממנו. BI שהוא של דאטה שהוא יחסית לא מאוד מאוד פרש, עניין שאנחנו, הדאטה בהדופ מופיע אחרי משהו כמו 20 דקות, חצי שעה. אם זה מספיק טוב, אז אתה יכול להסתכל ולעבוד עליו. הדופ אקוסיסטם גם הוא אמנם מאוד סקלבילי, אבל הוא צריך להכיר אותו. הידידותיות שם היא לא עד כדי כך בשמיים. וזה צד אחד. עכשיו, גם, מן הסתם, גם אם אני רוצה להחזר מידע או להנגיש אותו או דברים כאלה, זה חוות שהן אופליין יותר. אני לא עושה שם שום סרמי של דאטה. זה צד אחד. צד המשלים זה אמזון. כל הפעילות של הקולקשן של הדאטה, של הסטרימינג, אנחנו עושים באמזון. אנחנו החלטנו, נראה לנו די ברור ששני האלמנטים האלה הם די משלימים אחד את השני. אז הדאטה סנטרס מחזיקים את כל הדאטה ever, כל הזמן, הכל נשפך לשם. כל הכבדים שבחברה משתמשים בדוב ועושים את הדיפ קנבסינג וסורקים שם 3 שנים אחורה וכל מיני כאלה, את כל מה שאי פעם נכתב. ומי שרוצה לעבוד על הדאטה של עכשיו, אתמול שלשום, יכול לעבוד באמזון ולעשות מה שהוא צריך. ולכן אנחנו החלטנו להעביר את משקל לאמזון. בין השאר זה לעשות מייגרשן מקפקא לקינסיס. בגלל שקינסיס יפרנו כניסה או הוקים יותר טובים לאקוסיסטם באמזון, שבלי שום קשר לסשן הזה של אמזון, אנחנו הבנו, אני אישית מסתכל לאמזון כאיזושהי מערכת שאפשר ללמוד ממנה איך בונים מערכת, אבל גם אנחנו ברמה העסקית, לא משנה שהמחירים שם יקרים, כאקוסיסטם, סך הכל המחיר שווה את זה, כי בסוף אני מאפשר לעצמי עוד ועוד יכולות, וככל שמוסיפים יכולות אני יכול לאפשר לעצמי את הסייקלים המאוד מאוד קצרים האלה. למשל, אוברד על תשתיות כמו קפקא למשל, של ניהול והכרה ודברים כאלה, בקינסיס אין לי אותם כמעט. למרות שקפקא אנחנו מכירים והוא לא עשה לנו בעיות והוא היה בסדר גמור, עדיין קונספטואלית זה משהו כזה. יש לנו הרבה תשתיות שאנחנו יכולים, אנחנו תמיד עושים את השיקול, האם אנחנו נעשה אותם בעצמנו או נשתמש מהמוכן. אמזון זה אקוסיסטם מאוד עשיר, רק מתפתח. סתם דוגמה זה הרדשיפט, אז אם אני יכול מתוך קינסיס לקרוא את הדאטה, אני גם יכול ישר לדחוף אותו לתוך רדשיפט. ואז אני כבר יכול לעשות עליו עוד מניפולציות. אנחנו ספציפית משתמשים בו כי אנחנו שוב, אנחנו לא תופסים את הלוגים כמו החברה הקודמת, כמו לוגזיו, אנחנו תופסים דאטה והוא צריך להיות בעל משמעות. אני לא צריך דאטה שאני יכול לחפור עליו אחר כך, אני רוצה דאטה שהוא, יש לו תובנה עסקית. לכן צריך לעשות איזושהי פעולה איכותית על הנתונים לפני שנכנסים לתוך Elastic Search. וזה אנחנו עושים בעזרת Redshift. עכשיו בתיאוריה, אם אני יודע להבטיח לעצמי שהדאטה מספיק איכותי, אין לי מניעה לדחוף את הדאטה מקינסיס ישירות לתוך Elastic Search. אני לא אעשה את זה כי אני רוצה להוכיח או להבטיח איזושהי איכות בסיסית. מה גם שאם אני מסתכל על הדאטה, מישהו מגיע לווב, עד שהוא מגיע אלסטיק סרצ' בסך הכל זה 10 דקות. כל הסייקל שעובר את כל התחנות. 10 דקות זה מספיק טוב לצרכים האנליטיקים שלנו. צרכים אחרים שהם ממש סטרים, אנחנו מדלגים על השלב הזה, אבל גם מבינים שהדאטה יכול להיות טיפה פחות qualitized. אז זה איזשהו generic infrastructure שאנחנו בנינו, ואם אנחנו נעשה זום אין, אז מכיוון שאנחנו קבוצת תשתיות, אז לא נסתפק בסתם Elastic Search, אלא ניתן עוד יכולות. אז כמו שאנחנו נותנים גם, כמו שאנחנו שופכים אינפורמציה מתוך Kinesis Elastic Search, אנחנו גם שופכים את זה ל-Redshift, שופכים את זה ל-Hadoop, כמובן ל-S3, ומבחינתנו זה שירות גנרי שאנחנו למעשה מייצרים עוד ועוד סינקים או ראוטים, אנחנו קוראים לזה, על בסיס הצורך של הקבוצות.
והתשתית היא די, היא עובדת, היא כבר פרודקשן, ואנחנו די עומדים בהבטחה הזאת של ה-short development cycles, בלי שום קשר לקינסיס אבל ברמה, ואלסטיק סרצ' ברמת אמזון, התשתית הזאת היא די חוסכת, אנחנו די יכולים לכמת את הזמן שחסכנו, בגלל שרסנו לאקוסיסטם של אמזון, ועזרנו להקים עוד ועוד אלמנטים ויכולות כדי לתמוך באותה תשתית. למשל, נאמר פה, דובר על דוקר, אז גם אנחנו מן הסתם עשינו ממש פיבוט מאפליקציות לדוקר תוך שבוע וחצי. זה הכל בתוך האקוסיסטם, נורא קל לזוז ולהתקדם ולייצר עוד ועוד יכולות שהן ספציפית שלנו פנימיות, אבל עדיין אנחנו יכולים לדלבר מאוד מהר, וזה אמזון סביבה שמאוד נח לעשות את הדברים האלה שם. אוקיי, שקף אחרון זה ה-takeaways שלנו לגבי Elasticsearch, שאנשים בסוף באים לשמוע, אוקיי, אז מה אתה יודע להגיד Elasticsearch חוץ מכל הבלוגים? אז קודם כל, אליאסים, נאמר קודם, אפילו כתבתי פה בסוף כדי שישאלו מה זה, אז יהיה, אבל לא הזכרתי את זה, זה הוזכר קודם. אליאס זה נורא חשוב, אליאס זה לינק, זה שם לוגי שאני יכול איתו ללנקג' אינדקס אחד או יותר, אני יכול לעשות עוד דברים, אני יכול גם להכניס שם ראוטינג וכל מיני כללות כאלה של אלסטיק סרצ', אבל זה טיפה יותר מתקדם. זה מאפשר לי להתייחס לאיזשהו URL או אינדקס לוגי, מצד אחד ברמת האפליקציה, מצד שני אופרשנלית אני יכול לעשות מניפולציה לאינדקסים שנמצאים מתחת. אני יכול למשל, תחשבו על אליאס שהוא נקרא this month, ו-this month מצביע על ויש לי אינדקסים שבועיים, כל שבוע יש לי אינדקס, לא יודע, פריון, מקף אחד, שבוע אחד עד 52, וכל, יש לי תהליך שכל פעם מייצר אינדקס, כל שבוע מייצר אינדקס חדש. יש לי אליאס שנקרא this month, שמצביע על ה-today's week מינוס 4, תמיד. ואני תמיד באפליקציה יכול להשתמש באליאס שנקרא this month. מבחינת אופרשנל, אני כל פעם יכול למחוק את האינדקסים הספציפיים בלי שזה יפריע לאפליקציה. אני לא צריך לעשות שום, יש דיקפלינג מוחלט בין האפליקציה לבין האופרשן. זה מאוד נוח, לשם זה הוא קיים. עוד דבר חשוב, לגבי אנליטיקס. כתבתי שם, לא יודע אם רואים את זה, במאפינג, להשתמש בפיצ'ר הזה שאומר למעשה Elasticsearch, אל תשמור את הנתונים. כמו שאמרנו, באנליטיקס לא אכפת לי מנתונים, אכפת לי מהנתונים על הנתונים. אז לכן אם אני דוחף מידע פנימה, ברגע שהוא אונדקס והדאטה כבר עליו קיים, הדוקימנט עצמו כבר לא מעניין, להפך הוא מפריע לי, הוא תופס מקום, אל תשמור לי אותו. וזה פיצ'ר קטן שחשוב רק לזכור אותו כשעובדים עם אגגיישנס. שוב, בהנחה שאני עושה רק אגגציות והדוקימנט עצמו לא אכפת לי, אני לא צריך למשוך אותו אף פעם, אני לא עושה עליו סרצ'. כמו שאמרתי, start with one shard. לוסין מאוד מאוד יעיל. מבחינת כמה שאני אתן לו, כמה שיהיה יותר, שהוא יהיה יותר, הוא למעשה נולד להיות על single process. כך הוא הכי יעיל. אם אני יכול לשמור עליו שם, אני תמיד אעדיף לעשות את זה. אני רק אפצל לעוד ועוד שרדי, במידה ואני אראה שאני לא עומד בזה. זה ההמלצות שלנו. רפליקציות, Elasticsearch יש אפשרות לעשות רפליקיישן של שרדים. בדיפולט הוא עושה רפליקה אחת, זה אומר שיש אותה, את הרפליקה אחת זה אומר שני, זה עותק ומקור, מקור ועותק. זאת אומרת שאני מייצר איזשהו דאטה, הוא משתכפל לשני שרדים. טעות נפוצה היא לחשוב שמספר הרפליקות יעלה לי את ה-query throughput. זה לא נכון. הסיבה היחידה שאני ארצה לייצר רפליקות, זה רק אם אני רוצה לייצר איזשהו high availability עבור עצמי, לא עבור read enhancement. כמו שאמרנו, לוסין עצמו הוא כל כך יעיל, שעדיף שיהיה אחד, אם אני מפצל את זה, אני אפילו מפריע לעצמי לפעמים. בלק API, אני לא יודע איך אתם משתמשים, כן? אם הדוחפים דאטה לאלסטיקסרצ' זה רק דרך הבלק, הוא מאוד יעיל, הוא פשוט טוב, אנחנו הגענו לקצבי בייט פר סקנד על אינסטנס יחסית קטן של 7-8 מגה בייט פר סקנד של הכנסה, זה קצבים משמעותיים, מאוד מרשימים.
תוך כדי רידס כמובן, אבל כמובן צריך לבדוק את זה, כי בסוף זה שאני יכול לדחוף הרבה נתונים, זה שאלה איזה נתונים וגם שאלה מה אני קורא תוך כדי. אז אחד הטייקווי לא כתבתי פה זה לבדוק, לעשות טסט, לנסות לייצר איזשהו סנריו שמדמה פחות או יותר את הצרכים שלכם, ופשוט לבדוק את זה. יחסית קל לעבוד עם Elasticsearch, קל גם לבדוק אותו, אם אני יודע לייצר דאטה, קל לי גם לדחוף אותו פנימה. זה לא אמור להיות סיפור. נקודה אחת חשובה, תזכרו שהוא עושה קאשינג, הוא ממזר, אז אם אנחנו נעשה שאילתות שהן חוזרות על עצמן, אנחנו נקבל פרפורמנס נהדר, אבל זה לא ייתן לנו שום אינדיקציה לגבי היכולת האמיתית. אז בטסטים, לזכור שהוא עושה את הקאשינג האלה, את הקאשינג הזה, לנסות אוטסמארטים. זה נאמר, memory enhanced או CPU. עוד דבר שגם כן אמרתי וזה מתבטא, אם יש לי אפשרות לקחת שני אינסטנסים בינוניים או אחד גדול, אני תמיד עדיף אחד גדול, זה ייתן לי פרפורמנס יותר טוב. שוב, בהנחה שנושא של availability, דברים כאלה, הוא פחות חשוב לי, אבל מבחינת פרפורמנס, תמיד עדיף לי אחד מאשר יותר. זהו, וזה נאמר, וזה מאוד מאוד חשוב, backup ו-recovery script. Elasticsearch הוא לא דאטאבייס, בסדר? הוא לא, אם אתם רוצים שהדאטה יהיה, אם הוא לא ישבור לכם על הדאטה, יש סנריוס שהוא פה מהבית הצפון, אי אפשר להחזיר את הדאטה. עכשיו, יש כל מיני דרכים לעשות את זה, וזה הוא לא טוב. יש לו כל מיני טריקים שבו הוא מנסה למנוע מעצמו להגיע למצבים האלה בעזרת הנושא של המאסטר אלקשן, ואתה יכול לקבוע לו איזשהו מינימום שלא אלקשן, אם יש לו מינימום נאמבר ובנות, כל מיני שטויות כאלה, אבל בגדול אסור להתייחס אליו כדאטאבייס, צריך להתייחס אליו כאיזשהו, אני מתייחס אליו כקאש, כאיזשהו search engine או analytics engine שהוא קאש, וכל יש לי את היכולת לזרוק את הדאטה ולטעון אותו מחדש, ככה אני עדיף להשתמש בו. לא לעשות את הטעות ולהניח שהדאטה תמיד יהיה שם, כי הוא לא. והוא לא יהיה שם בזמן הכי פחות נוח. אז אני לא אומר את זה כמשהו רע, זאת אומרת זה רע, כן, אבל קחו את זה בחשבון, זה לא מסובך לעשות את זה, רק עם כל העובדה שאנחנו בחרנו בו כאנג'ן עבור עצמנו, למרות המגרעה הזאת, כי אין לנו בעיה לדעת, ברגע שיודעים מה הבעיה, אפשר להימנע ממנה. זהו, אני סיימתי. אם יש שאלות לי או לאחרים, נשמח. אתה מדבר על Elasticsearch? למה לא השתמשנו בסנאריו הראשון? יש לו. יש זה כן, הוא עושה קאשינג מספיק חכם שהפרמטרים כן או לא, לא יעשו לך את האנהנסמנט. יש אפשרות לעשות, להכניס stored procedure כזה, stored DSL כזה. יש אפשרות גם להריץ גם סקריפטינג על הדאטה, שזה יגמור אותך מבחינת פרפורמנס, אבל יש הרבה אפשרויות, רק צריך להיכנס ולהסתכל, הוא יחסית, הוא משוכלל, הוא מאוד חזק, הוא מאוד web-oriented, הוא הכי web-oriented מכל התשתיות שאנחנו מכירים, שאני מכיר, אבל יש את המגבלות שלו, זאת אומרת, הוא מאוד טוב למה שהוא עושה, כמו שאמרתי, analytics, slice and dice, אין עליו. אם אני רוצה טיפה לרדת מהסוויץ, או לקחתי מלשמונה מאותו סוויץ ספוט, אז יכול להיות שאני צריך לקחת בחשבון איזשהו פיצוי שאני צריך לעשות, אבל חוץ מזה הוא טוב, הוא, כן. סליחה? יש כמה דרכים. בקינסיס יש לי את הרוא דאטה, הוא נשמר לי 24 שעות, זה לא הדאטה שאני אשמור אותו עבור Elasticsearch, ספציפית אצלנו בתשתית, אנחנו שומרים דאטה לכל, נקרא, לכל סינק, אז Elasticsearch אני שומר, ל-Redshift אני שומר, אני עבור, כי כל אחד יש לו איזשהו מסאז' טיפה אחר, אבל ספציפית ל-Elasticsearch, אני יכול לעשות סנאפשוט באמת ל-S3, או יש טריק אחרים, אתה יכול לעשות סנאפשוט לדיסק, לעשות נגיד סנאפשוט ל-AMI, דוקר, אני לא יודע איך זה יהיה בדוקר,
אבל לעשות סנאפשוט לאלמנט שרץ, שמריץ Elastic Search כל איקס זמן, ואז תדע שאתה יכול, שדרך אגב, זה, איך אתה עושה את זה, זה לא כך משנה, כי אם יש לך אפשרות של, בגלל שאלסטיק סרצ' הוא טוב מאוד בבלק אפדייטס ואינסרטס, אתה יכול לעשות סנאפשוטים של זמנים מסוים, יום, שבוע, ולדעת תמיד אתה יכול ללכת אחורה, X זמן אחורה, להעלות אותו, ואז לעשות בלק אפלוד לכל הדלטה שהצטבר לך. ואם יש לך סקריפט שיודע לעשות את זה, אתה די סגור מבחינת אין לך דאטה לוס אמיתי, ואתה גם יכול המין טיים טו ריקאבר הוא מאוד, יחסית, מאוד נמוך. אבל התשובה היא תלוי, אתה יכול לעשות גם בסנאפשוט ל-3, סנאפשוט ל-AMI, סנאפשוט ל-IBS, זאת אומרת. זהו? כן. ברסט. לא, לא בדקנו. כן. ולספור בעצמנו. אני לא בדקתי כזה סנאר, לא יכול להגיד לך. לא, מדבר אבל... אני לא... הייתי רוצה להוסיף עוד שני דברים, עוד סנט אחד לשני הסנטים האלה. אז אחד הדברים שאנחנו משתמשים, וכמו שלמדנו את זה על בשרנו, זה הנושא הזה של ה-circuit breakers ב-Elasticsearch. אפשר בקלות מאוד לכתוב query שפשוט מפיל את ה-Elasticsearch, את כל הקלאסטר מההתחלה ועד הסוף, כי הוא מאוד memory intensive. יש לו יכולת להגדיר בעצם כמה זיכרון אפשר להקצות ודברים כאלה, זה לא משהו שהוא פרדיקטיב, כי זה איזשהו, מנסים לנחש כמה זיכרון ייקח כל query, אבל לפחות זה מונע את הדברים. עוד דבר, מבחינת הכנסת המידע והאינדוק של ה-Elasticsearch, מאוד מאוד חשוב לזכור שזה לא SQL Database, זאת אומרת, מדובר פה על Database שבעיקר עובד על רשומות אחרות, זאת אומרת, יחידות. מאוד מאוד קשה לעשות משהו כמו ג'וינים, שמאוד קל לעשות אותו ב-SQL, ומי שרגיל לכתוב משהו ב-SQL יכול לעשות ג'וינים בין דברים. Elasticsearch, אפשר לעשות את זה אם משתמשים בסקריפטד אגרגיישן, שאני לא יודע אם מישהו ימליץ להשתמש בו, אבל הוא מאוד מאוד מסובך להשתמש בו, והוא מאוד מאוד אינטנסיב מבחינת גם ה-CPU וגם הזיכרון, אז צריך לדעת להכניס את המידע בצורה כזאת, שאם אתם רוצים לשאול את השאלות, המידע יהיה קיים כבר, פר שורה, כי באמת, כמו שאמרת, את החיתוכים, את כל הסם, עם כל האגרגיישן, עושה בצורה מדהימה, על שורות בודדות. נקודה מאוד חשובה, שהייתי צריך לשים פה. דווקא אני, כי זה לא עובדים עם עבודה SQLית, זה לא Elasticsearch. צריך שכל הדאטה יהיה encapsulated בפנים. רק אז הוא ידע לעשות את כל ה... אני אוכל להוציא ממנו את המקסימום. אם אני רוצה לעשות ג'וינינג, זה לא המצב. אני צריך להכניס את כל הנתונים לדוקיומנט, כדי שאפשר לי לעשות את הסלייס אנד דייס על פיס הדבר הזה. זה אחת הסיבות שאנחנו עושים את התחנת ביניים, למשל ברדשיפט, שם אנחנו עושים כל מיני ריצ'מנט ג'וינינג דברים כאלה, ואז מכניסים את זה, ואז הוא כבר מלך. אבל מעבר לזה, זה לא SQL סרב, זה לא SQL כזה או אחר. הכל חייב להיות בתוך הדוקיומנט. אם אני במצב הזה,